ספורט ברשת, בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה ו... ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי מס. ערב טוב, אנחנו ספורט ברשת בשידור חי, הישר מאולפני רדיו חיפה. אהלן צדוק מלכה, ערב טוב. אהלן, ערב טוב, ערב טוב. אהלן ניסן קניאס, ערב טוב. אווירה מעל להפקה בביצוע טכניקן באולפני רדיו חיפה, אביחי נס שלי מסייע לו ערב בהפקה. אנחנו נהיה אתכם עד השעה 6, התוכנית משודרת באמצעות דף הפייסבוק 0404, חדשות 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט והאפליקציה של רדיו חיפה 107.5, והחל מהשבוע הבא, תועבר בשידור ישיר בערוץ 20, מהשבוע הבא, התוכנית הופכת להיות טלוויזיונית בערוץ 20, ובכל הפלטפורמות הדיגיטליות, האפשריות אפשר כמעט לומר, שהיינו בהן עד עתה וגם מורחבות, החל מהשבוע הבא. והערב, הפועל חיפה מול ביתר ירושלים, ביתר ירושלים מארחת הפועל חיפה, אני אומר לכם, ניצחון קל של הפועל חיפה בטדי. הבנתי אותך. לא, לא, באמת, אני חושב שהפועל חיפה, כי ביתר חוגגת את הניצחון על חדרה. ביתר לא חוגגת, ביתר מבינים שהם בתחתית, הם למטה. אין, הפועל חיפה תנצח. הם נמצאים עמוק בתחתית, ואם הם לא ינצחו היום, אז הם יסתבכו. גם ניסן יצטרף. מאוד ששבוע הבא יש להם משחק בדוחה, שזה לא הולך להיות קל. אז אני מניח שביתר לוקחים משחק. הקפוצ'ונים יבואו הערב. לא, הערב לא. הם יבואו. כן. לדעתי. הם יבואו לעודד. לדעתי משחק צמוד. אבל ביתר תנצח בניצחון דחוק. לא הפועל חיפה? 2, אני לא. בטוח שהפועל חיפה ערב. נכון, רענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, ערב טוב? ערב מצוין, מה השאלה? אני הולך על הפועל חיפה ערב. עד משמעית ניצחון לביתר. לא, רענן, גדי עושה הפוך על הפוך, הוא עוד ביתר. אני אומר, אבל בדיוק לזה התכוונתי. לא, אני לך, התחושה שלי שהפועל חיפה תפתיע הערב. אתה יודע, הפועל חיפה קבוצה טובה. אני מזכיר לך, אנחנו לפני אחד בינואר, לא אחד באפריל, אותו. אז לא, האמת שהתחושה שלי עכשיו ברגע ברצינות, יצא לי לראות גם את ביתר בשבוע שעבר נגד הפועל חדרה, וגם את הפועל חיפה נגד הפועל תל אביב, זה היה בסמי עופר. בתחושה שלי שביתר נמצאת בסוג של מומנטום, נכון. שלפחות בטדי צריך לבוא לידי ביטוי. אני רק מזכיר לכם ששלושת הניצחונות שהשיג ניר קלינגר היו בחוץ. מכבי חיפה בסמי עופר, הפועל תל אביב במושבה, והפועל חדרה באצטדיון בנתניה. ובטדי עדיין לא הצליחו לייצר שם ניצחון. וניר קלינגר גם דיבר על זה, והוא אמר שאם הם יביאו את אותן אנרגיות, את אותה מחויבות, אותה אגרסיביות, אז יהיה אפשר לעשות את זה גם בטדי, שזה כרגע, אני חושב, אחד המכשולים הגדולים של ביתר העונה, שהיא פשוט לא מצליחה לייצר נקודות בטדי. ואני חושב שהיא תהיה חייבת לעשות את זה. זהו, הפועל חיפה דווקא מצליחה במשחקי חוץ, לכן אני הולך על הפועל חיפה. אז לכן זה יהיה מצ'אפ, זה יהיה מצ'אפ מאוד מאוד מעניין. המצ'אפ הוא מעניין, רענן, המצ'אפ הוא מעניין, כי זה ניר קלינגר בפעם הראשונה נפגש עם הפועל חיפה. ניר קלינגר בנה את הפועל חיפה. ושרון מימר בביתר. ואנחנו לא צריכים להזכיר את המתיחות בין יואב לניר. אבל יואב לא בארץ. לא משנה, זה עדיין. לא בארץ. אתה יודע שאם יואב ינצח, אתה יודע, הוא ייתן איזה כותרת עם הקיצה. מחר הוא יהיה פה. כן. משחק, משחק. רגע, אבל ניסן יש לו איתות מרגע, מחדשות וואלה, מוואלה ספורט, מה ראית? לא יודע, ראיתי עוד איזה מועמד יווני, אני מקווה מאוד. מה זה מועמד יווני? מועמד יווני למכבי חיפה. אני מאוד מאוד מקווה. שהוא לא זמר. עוד מועמד יווני למכבי חיפה. אני מאוד מאוד מקווה שזה באמת, כמו שרענן אמר, שזה 1 באפריל. התבלבלו פה. לא, אמר שלא אחד באפריל, אמר שזה נחות אותו אחד בינואר. תזכיר לי שחקן יווני אחד שהצליח פה בכדורגל הישראלי. לא, אני לא חושב שזה... למה, שוער של הפועל באר שבע, היה משחק אחד. אני רק מזכיר לכם, אני מזכיר לכם שוולדימיר איביץ', המאמן של מכבי תל אביב, מגיע מהכדורגל היווני, היה בפאוק, שיחק באייק אתונה, אז יכול להיות גם... קודם כל... יכולות לבוא משם גם הפתעות טובות. אני לא מכיר את השחקן שממש בדקות האחרונות שמו פורסם בתקשורת היוונית. אבל אני חושב ש... רגע, אנחנו נעלה את המודים, עוד מעט נעלה את יעקב זיו, ספורט אחד מעריב השבוע מתחה, ונשמע מיעקב, יעקב בטוח יודע מי זה, איך קוראים לו? יאניס, מה זה? יאניס, לא יודע, אני לא יודע, כי עוד לא התמקדתי בזה. מילה לגבי ביתר הערב, ניר קלינגר מאוד מאוד רצה לשמור על אותו הרכב שפתח נגד הפועל חדרה, מיקי סירושטיין, אבל מוצר עם חמישה צהובים לא ישחק הערב,
ואני מניח שאולי רוי צעירי או אופיר קריאף יפתחו במקומו. בעצם המערך עצמו יישמר, אותו דבר, קלטינס מגן ימני, שיימן מגן שמאלי, ואור זהבי יחד עם טל בן חיים יהיו הבלמים, עם השלישייה הקדמית אלפונסו טיירה, ואמרנו אחד מבין השתיים צעירי או קריאף, יחד עם דן איינמינדר כמובן, ובחלק הקדמי גם לא צפויים שינויים, מאור בוזגלו, עידן ורד. מאור בוזגלו המצוין עכשיו, המצוין. כן, כן, מאור בוזגלו המצוין. צדוק, אתה גם לא חשבת שמאור יהיה כזה תותח עכשיו. אני מסיך הכל בפנות. אני חשבתי שיקח לו הרבה יותר זמן, אבל כישרון זה כישרון, אין מה לעשות. הבן אדם, שחקן, מה שאני מתלהב ממנו, שהטאץ' לא נפגע, החדות. אוקיי, נכון. לא האמנו שהוא יכול להיות. אי אפשר. לא, אני האמנתי שהוא יחזור, אבל לא ציפיתי שזה יהיה כזה. אני הייתי סקפטי מאוד, אני מודה. וברמה כזו, ובאמת... בוא לא נפתח פה, חצו חייל. הלוואי שבאמת ישיך ככה. היה באמת חשש גדול לגבי מאור, והיו לכם אין ספור שיחות עם יעקב בוזגלו, וגם, אתם יודעים, עם אנשי כדורגל, לגבי החדות שבה יחזור... לא רק אנשי כדורגל, גם אנשי רפואה, לא... כן, נכון, נכון. חבר'ה, בפציעות כאלה, הרבה מהחזרה היא גם בפן המנטלי. בדיוק. הפחד שלך מלהיכנס לטקלים, הפחד שלך, או החשש מלהיכנס לקרב מגע, על, אולי אתה עושה ספרינט ב-80% ולא ב-100% בשביל להגיע לכדור. אגב, השחקן היווני משחק באותה קבוצה שמשחק בקלאוס עכשיו. אז יכול להיות שהוא... איך קוראים לו? ניקוס ורטיס? אני מניח. הלוואי ניקוס ורטיס. הלוואי ניקוס ורטיס. אני מניח שזה אותם סוכנים שמעורבים בזה, אבל נחזור... אם הוא ישיר כמו ניקוס ורטיס, אני רגוע, אבל הם... כן. אם הוא ישחק כמו... כן. מיסטקידיס? אוקיי. קיצוני מפאוק. הבנו. לא מכיר, פאוק, אוקיי, פאוק, אז אולי זה מישהו שגם איביץ' מכיר, כי זאת הקבוצה שהוא אימן. אז אם איביץ' לא מביא אותה למכה בטיב, אני מבין ש... אולי, אגב, אתם יודעים שהרבה פעמים בתקשורת בחול מתבלבלים בין מכבי חיפה למכבי תל אביב. היו הרבה מאוד דיווחים של שחקנים שהיו מועמדים לאחת מהן, ובסוף הוא הגיע לקבוצה השנייה. אז יכול מאוד, אני צריך לבדוק שאין פה איזושהי, אתה יודע, אין פה איזושהי הפתעה, והוא בכלל מועמד למכבי תל אביב של איביץ'. אם אתם רואים שהוא מפאוק, אני שוב, אני לא מכיר את השחקן ולא בדקתי לגבי זה, אבל יהיה מעניין לשים לב לניואנסים האלה. ולגבי ביתר, אמרנו, משחק שאני חושב יכול להראות כיוון מבחינתם, לחבר עוד משחק, שלושה משחקי ליגה בלי ספיגה. רענה, לדעתי זה קרב על הפלייאוף העליון. אם ביתר ירושלים רוצה פלייאוף עליון, היא חייבת לנצח. ביתר קבוצת פלייאוף עליון כבר, חייבת לנצח. לא יכול לחשוב אחרי. קודם כל, ביתר לא צריכה לחשוב כרגע על פלייאוף עליון, ביתר צריכה לחשוב איך הם נחלצים. לא, להישאר חלק נחלצו. לא, להישאר הם יישארו, הם לא נשארו. כן, בדיוק, כבר פנים קדימה. גדי, תקשיב, יש להם, אם הם לא עוברים היום, אם הם לא עוברים היום, יש להם שבוע בדוחה, בסכנין. סכנין על הפנים, ראיתם אתמול נגד הפועל תל אביב. מה זה סכנין, משחק נגד סכנין בסכנין. אנרגיות אחרות מול ביתר ירושלים, וזה משחק בית. לא, יש יחסים טובים עכשיו. מאפשרים לאוהדי שתי הקבוצות לבוא. בסדר, זה עוד לא אומר שיהיו יחסים טובים גם בין הקבוצות. רענן, אני חושב שנגעת בנתון מאוד חשוב, ביתר ירושלים לא ספגה בשלושה משחקים האחרונים, שמשחקים לפני ספגה די לא מעט שערים. קלינגר ייצב את ההגנה. קלינגר שם דגש יותר על ההגנה. לא, קלינגר ייצב את משחק ההגנה. משחק ההגנה, ולדעתי הבלם, איך קוראים לו הילד הצעיר הזה? אור זהבי, פנטסטי. כן, כי בהתחלה זרקו אותו למקומות שהוא לא צריך להיות בהם, מגן ימני ומגן שמאלי, זה לא הטריטוריה שלו. הוא בלם במקצוע שלו. שחקן בית, אמרנו, כבר דיברנו על זה, למה הוא מקבל את הקרדיט, אז אומרים בקבוצה, קודם כל זה שחקן בית שאנחנו רוצים לגדל אותו כפרוס. אז מה, גם ככה הנה שחקן בית. הנתונים שלו, הנתונים הפיזיים שלו, הוא בין הראשונים באופן קבוע בכל מדדי המהירות, כל מדדי הספרינטים, ולכן מאוד מאוד סומכים עליו, ואתם יודעים, שחקן צעיר צריך מתישהו לקבל את ההזדמנות ולהתחיל ממשהו, כי גם הוא יהיה הכישרון הכי גדול בנוער. אגב, גם יצחק ההגנה התייצב, בגלל שהשוער של ביתר ירושלים התייצב. איתמר ניצן שוער טוב. קודם כל זהות השוער, זה הביטחון. זה שהורידו דודו גורש לספסל, זה הפתיע אותי מאוד, כי הרי הביאו אותו להיות שוער ראשון, הבטיחו לו שיהיה שוער ראשון. איתמר ניצן שוער מצוין, אמר את זה. אני בדיוק כתבתי על זה, אני כתבתי על זה היום בכתבה שעשיתי לספורט אחת לפני המשחק. המשחק ההגנה אצל קלינגר מתחיל מהחלוצים, מהחלק הקדמי, מהקיצוניים, ובטח בקישור האחורי, זאת אומרת, ברור שמגיע שם אצל השוער. זה אמור להיות בכל קבוצה ככה. נכון, נכון, תראו למשל מכבי תל אביב, החלק הקדמי לחץ אותה את הפועל באר שבע במשחק עונה האחרון, וגנבו שם כדורים, ולחצו אותם, והפועל באר שבע לא היה למעלה. שועדי מכבי חיפה לא הבינו למה שון וייסמן פותח ולא מוחמד עוואד,
אז זה ערך בדיוק מה שאתה אומר, כי ויצמן כן. עושה עבודה בשביל שלושה שחקנים נכון, בחלק הקדמי ורק. יש מאמנים שלמשל אחד כמו צ'יקו אופואדו, נתנו לו לעלות מול הפועל באר שבע, למרות שהוא לא שיחק לפני זה, כי הוא אחד שעושה לחץ על הבלמים, ואתם ראיתם שבמשחק מול באר שבע, זה באמת השתלם. לגמרי. אותו כנל אצל ניר קלינגר, זה לא סתם שהרי, דיברנו על זה וגם הוא דיבר על זה, זה לא סתם שהוא התעצבן על מאור בוזגלו בשער שביתר ספגה מול מכבי תל אביב שם בדקה 90, כי גם בוזגלו וגם אוזרלי ועוד שחקן שם אם אני לא טועה טיירה, הזניחו את הפריצות של סבורית ויונתן כהן, והם קיבלו על זה גול, וזה משהו שעבדו עליו באימונים, וניר קלינגר התעצבן שלא מילאו את ההוראות האלה בדקות הקריטיות. רענן, אבל יש פה שאלות במאזינים שואלים מה קורה עם חן עזרה, אוהדי ביתר ירושלים מתעניינים, רוצים לדעת מה קורה איתו? תראה, חן עזרה לא היה בסגל של הפועל באר שבע במשחק העונה, ואני מבין שהוא כבר בדרך החוצה, הוא יהיה אחד מאלה שיקבלו את האישור בעצם לחפש לעצמם קבוצה, כי הפועל באר שבע עושה סוג של מכירת חיסול בינואר, אחרי שהם כבר איבדו למעשה את הסיכוי לאליפות. אני מניח שהקבוצה הראשונה שהיא אופציה לקלוט את חן עזרה תהיה ביתר ירושלים. יש כאן שאלה, כי גם אנחנו יודעים שפרדי פלומן, הקשר של הפועל חדרה, גם מועמד לקבוצה, והם בעצם פחות או יותר על אותה משבצת. אני חושב שבסופו של דבר, גם בגלל ההתאמה למרקם הקבוצתי, וגם בגלל עלויות, אז חן עזרה יהיה זה שיגיע לבית ירושלים, ולא פלומן, אנחנו גם שומעים מאתמול קולות שבהפועל חדרה אומרים שהם לא ישחררו את הזרים האלה. וגם חדרה אתמול נקצחו 3-0, והשאלה גם מה יקרה עם אלישע לוי, שגם זה, אתה אולי יודע מה קורה עם אלישע לוי, גיא לוזון חוזר? לא, אני לא יודע להגיד לך. לא, מי יאמן מול מכבי חיפה? זה מה שהשאלה. נראה לך שאבי לוזון ישלם לו אלישע. הייתם צריכים עם גיא לוזון הבא לאמן, היה לכם הרבה פיקנטריה לדבר עליה, אבל אל תשכחו שגם חיים סילבס יושב בבית, וגם הוא אופציה מצוינת. אבל הוא רק חיים סילבס, ורק מאתמול הוא יושב בבית, עוד לא הספיק לשבת בבית. חיים מאמן מצוין. זה לא שאת השכר הטוב העונה הוא קבל מיקרה. ללוזונים שהם קוראים את המפה, ואם הם יקראו למישהו, אמר לי פעם מאמן, אני לא אנקוב בשמו, שאתה יושב עם הלוזונים, אתה נותן להם בדרך כלל הצעה פי שתיים ממה שאתה רוצה באמת, כי אתה לא יכול להגיד להם לא. אז אני מניח שכל מאמן שיקבל קריאה מהלוזונים, כמעט כל מאמן, יענה ויבוא לקבוצה הזאת. אני לא בטוח שגיא לוזון ילך על האתגר הזה עכשיו, כי אני חושב שהוא, למרות שמצד אחד זה אתגר שהוא עם אתגר מבית, בתוך המשפחה, הכל נשאר במשפחה. נכון, אני לא יודע עד כמה מקצועית זה יאתגר אותו, ומצד שני גם אין לו יותר מדי אופציות אחרות. אז מה יהיה לו? מכבי חיפה לא יהיה לו, ביתר ירושלים לא יהיה לו. הפועל תל אביב לא יהיה. כן, אבל זה סיכון מאוד מאוד גדול. מה הוא יעשה? מה, יושב בבית? תראה, אחרי, מה זה סיכון גדול? אני אסביר לך, גדי. אחרי 3 שנים אחרונות מאוד כושלות מבחינת אימון אצל גיא לוזון, גם בהפועל תל אביב, גם במכבי חיפה, ללכת ובית"ר ירושלים, בדיוק, ללכת להרפתקה כמו מכבי פתח תקווה באמצע עונה שהיא בתקופה לא טובה. יביאו לו שחקנים, קראו את מנור סולומון ויביאו לו שחקנים. אני, מנור סולומון הם רוצים עליו מחיר כאילו זה זידן, עזוב, זה לא... סולומון, אני אגיד לכם, מנור סולומון, הלוזונים רוצים למכור אותו ולסדר לעצמם את התקציב ל10 שנים הבאות. זה לא יקרה, זה לא יקרה. אבל מה שקורה לו השנה זה לא בדיוק מנור סולומון שחשבנו, אתה יודע. אין עליו ביקוש כזה גדול, כי גם התג מחיר לא תואם את היכולות שלו, וגם יש דיחה מאוד גדולה בדבר. הוא לא יכול להתפתח במכבי פתח תקווה, הוא חייב לצאת למועדון גדול. רגע, אוהדי מכבי חיפה זורקים פה שמות, שניב זריאן בדרך למכבי חיפה, אמיר חזן כותב. אני מאוד מאוד מקווה שלא. אני מקווה שלא, בשביל מה, אוהדי מכבי חיפה, אני מקווה שלא. הוואדי יותר טוב ממנו. ויש פה חובב על קובי כותב, הקמפיין החדש הוא כעת לבאר שבע, חנן ממן למכבי חיפה, זה בהמשך נשמע כאן עם איציק קלפי, אם הקמפיין הזה יצליח, הקמפיין שיזמנו אותו כאן בספורט ברשת. יכול להיות תראה, שהוא יקרוב אור וגידים. אם זה היה רק חנן ממן, ללא הטרייד הזה שהיית אומר, הייתי אומר לך לא. אבל בגלל שאתה כביכול... רוצה להתפטר בלכיאת. בדיוק. ולכאורה, כביכול כן, ולכאורה. אתה משתחרר משחקן שהוא לא תורם לך מקצועית, אלא רק מחליש אותך, ואתה יכול להביא אולי שחקן שכן יתרום, אז בנוסחה כזאת של טרייד הייתי הולך לא... על זה. חגי כותב שמרקו בלבול לא, רוצה להחזיר שאתה... למכבי חיפה את אבו פני בינואר מחדרה. למה אז... לא? יופי של שחקן, יופי זה של זה. ילד. ואין למכבי חיפה שש אמית. לאן הולך דסה? אתה היום מסקר גם את מכבי תל אביב רענה? לאן הולך? אלי דסה לטעמי בסופו של חודש ינואר. אני ככה מרסיסים שאני שומע לא יישאר בארץ. אני מניח שבקרוב מאוד אנחנו כבר נשמע על הצעות באירופה. יש כמה דברים שנמצאים על הפרק שכרגע עדיין לא קרמו לגמרי אור וגידים, אבל זה לא סתם שהוא לא נענה להצעה די... הם כן הציעו לו, הם כן נתנו לו הצעה רענן. לא רק מכבי תל אביב הציעו לו, אני יכול להגיד לכם שעוד קבוצה הציעה לו, אבל הסכומים שהוא מבקש גבוהים מאוד. אני לא מאמין שתהיה קבוצה בארץ שיכולה להשוות את הסכומים שהוא
רוצה לקבל במכבי תל אביב, ואם הוא לא יקבל, אז אני חושב שזה יהיה רק לאירופה. אני לא רואה אותו עובר לקבוצה. הוא קיבל הצעה מכובדת של 400,000 יורו, והוא לא רוצה, והוא מבקש... זה לא מכובד. רגע, אבל יש לנו תכף איתות מסמי עופר, מה שקורה במכבי חיפה עם החלוץ היווני, שעשו להצטרף למועדון. חשבנו שסיימנו עם קלאוס עכשיו, הגענו למיסטקידיס, נכון? זה השם שלו? לא יודע, את רענן, מיסטקידיס? אני לא מכיר, אתם שואלים אותי על מכבי חיפה, אני לא יודע מי מועמד שם, בגלל זה אמרתי לך. אני לא שוכח הפעם שהבאת לפה את מולנשטיין. בסדר, נו, אתה יודע, פעם בקורה שזה לא בגיבה שלי. הסקופ, איך, שיגעת אותנו אז, כולם מסכים את מכבי חיפה, הגיע רענן ברנובסקי, הביא לפה את מולנשטיין. חמישה או שישה זרים יוונים. אני אומר את זה בקונוטציה החיובית כמובן. ברור, ברור, אני אגיד, אני פותח סוגריים של שורה אחת, לפעמים הסיפורים הכי גדולים מגיעים מהמקומות הכי לא צפויים. ומי כמוכם העיתונאים יודעים את זה, לפעמים יש מקור שפשוט הופיע משום מקום ורצה לעזור, אז התמזל מזלי לגמרי, אני יכול להגיד את זה. רענן ברנובסקי, ספורט אחד, מעריב השבוע, תודה רבה, שיהיה לך ערב טוב. חברים, 2-1 לביתר הערב, רק תרשום. אני איתך, אני הולך להפועל חיפה. 3-1 להפועל חיפה. אז ברכות לביתר כמובן. 3-1 להפועל חיפה ערב, תודה רבה. ביי, להתראות רענן. ומסיימים שאנחנו מיד נתעדכן מה שגורה במכבי חיפה, אם כן חלוץ יווני בדרך למכבי חיפה, מקבץ פרסומות קצר 40 שניות באתר ובאפליקציה, ומיד לאחריו אנחנו נהיה כאן עם העדכון מי הוא החלוץ היווני שבדרכו למכבי חיפה. שוב פעם, יווני. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ספורט ברשת, בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה, והחל מהשבוע הבא, ספורט ברשת ישודר מדי ערב בשעה 5 בערוץ 20 ובכל הפלטפורמות הדיגיטליות ששודרנו בהן עד עכשיו, ובראשן כמובן חדשות דף הפייסבוק של חדשות 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט ואפליקציה של ערוץ 20, וכמובן בכל הפלטפורמות הדיגיטליות, החל מהשבוע הבא, ספורט ברשת עוברת לטלוויזיה, ואנחנו נשודר מדי ערב בשעה 5, מתכונת מאוד מיוחדת, שונה, אבל אנחנו נשתדל כמובן לשמור על המתכונת הרגילה של ספורט ברשת, ועם נתכונים מכל הקבוצות, וכמובן הרבה מאוד גם נקדיש כמובן למכבי חיפה, להפועל חיפה, לביתר ירושלים, להפועל באר שבע, למכבי תל אביב, למכבי נתניה, להפועל תל אביב, החל מהשבוע הבא בערוץ 20, אבל אנחנו עכשיו עם אלעד אסולין, רדיו חיפה, אלעד, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, חברים. אז בוא נתחיל, יש חלוץ חדש, יווני חדש למכבי חיפה, אוטוטו? אז בפי התקשורת היוונית, כן. מי זה? מי זה? מי זה? יאניס מיסטיקידיס. איך? יאניס מיסטיקידיס. יאניס מיסטיקידיס? מה זה מיסטייק באנגלית? טעות. בדיוק. אבל מרקו בלבול לא הייתה. מרקו בלבול? אני סומך על מרקו בלבול, אני כל מה אומר את זה, אני סומך על מרקו בלבול. נכון, במעט האחוזים, אני חושב שכולנו הבנו שמרקו בלבול הוא האיש הנכון במקום הנכון, ייקח קצת זמן, אבל אני קצת יהיה, אתה יודע, אובר יותר מדי, אבל מרקו בלבול יהיה זה שיחזיר את מכבי חיפה, לאן שצריכה להיות. רגע, אלעד, אבל זה מרקו בלבול מביא את הזרים, או שזה מחלקת הסקאוטינג מביא את הזרים? אין מחלקת סקאוטינג למכבי חיפה, מהמעידן של בלבול, מחלקת סקאוטינג אחרת תהיה. אני חושב שזה אברהם פס ואלון חרזי וכל מי שחב יכול לעזור מאחורי הקלעים כדי באמת להבין. תמה התקופה שהאנשים שחלקם יצאו נגד ינקה לשחר, שזה הדבר הכי מוזר שנתקלתי בו אי פעם, שמי שהיה, מי שהובילו קמפיין נגד ינקה לשחר, נמצאים במערכת הזאת. פעם, אני לא האמנתי שיכול להיות דבר כזה. שמכבי חיפה תציב, יכול להיות שגם עושה עבודה לא רע, יכול להיות, אני לא יודע. אבל זה לא מתקבל על הדעת. לא מתקבל לדעת, מי שצריך להביא שחקני חיזוק, אלה שחקנים. תהיה בטוח שיאנקלי יודע את זה. אני יודע שהוא יודע את זה, אני לא נוקב בשמות, גם אני לא פוגע בפרנסה לאף אחד. נכון. מה אתה אומר, צדוק? אני מסכים איתך לחלוטין. בן אדם שיצא
הוא אחד מהצוות, אני לא נוקב בשמו ולא אומר. אני גם לא יודע מי זה, אני מסתמך על מה שאתה אומר, אני לא יודע מי זה. לא, בצוות, לא אמרתי, לא יודע מי זה. חברים, לאור האיכות של השחקנים הזרים שמגיעים לכדורגל הישראלי בשנים האחרונות, ואני לא מדבר רק על מכבי חיפה, הכישלון הוא מנת חלקם של רוב הקבוצות בליגת העל, יש סנוניות של שחקנים שמצליחים, אני במקום מכבי חיפה לא הולך על זרים, אני הולך רק על ישראלים איכותיים. מוכחים. יורד... אבל תן רק למרקו, תן רק לצדוק להשלים את המשפט, כן צדוק, לגבי הסקאוט. אופה, אני לא נכנס לזה, אני אומר, יש, גם אם מבקשים סליחה, גם אתה יודע, מודה ועוזב ירוחה. אני לא הבנתי את זה מלכתחילה, כשנתנו לו בכלל תפקיד במכבי חיפה, הוא הכניס אותו למערכת במכבי חיפה. אבל הוא ביקש סליחה והשלימו, ככה כתב לי דודו בזק בזמנו, שהכל הוסדר. מה הניסיון שלו? אבל הוא הביא את מנג'ק, דרך אגב, אומרים שזו הצלחה. בסדר, אני לא ראיתי שעכשיו... מנג'ק כבר שנים מציעים אותו לקבוצות בישראל, אבל... אבל הוא הצלחה. אני חושב ש... גם יש לי ביקורת על זה, גם צריך להגיד גם דברים טובים. אני חושב שסקאוט צריך להיות איש מקצוע, שעבר בכדורגל, שהיה פעם משהו... אני יכול להגיד לכם ככה. רגע, מי זה מיסטקידיס? ניסן, אתה לא יודע מי זה, ואתה לא יודע צדוק מי זה. בוא נהיה עכשיו... אתה חד משמעית יודע שזה לא זה? חד משמעית? כן. כמו שידעת שדיה סבא יגיע למכבי חיפה, חד סבא, משמעי. דיה סבא, אני לא אמרתי יגיע. אמרת! שנייה. אני לא הייתי באותו, אמרתי, סיפרו לי. אמרתי, בחופש חד שם. משמעי, אמרתי שנועל מסע ומתן, למרות שהיה לסגל לקריש את זה, אמרתי שנועל מסע ומתן, אני יכול להגיד לך, כן. הוא סירב למכבי חיפה והסכים לאותה הצעה להפועל באר שבע. אבל... למה אני לא יודע, פתרון אתה טוב. בטוח בידי שמסתכל יסלו במכבי חיפה? כן. אז קיבלת זה עכשיו מקור מימן? כן. גדי, בוא נתק את הסדר בנוגע לה... אם זה לא, אם ניסן אומר, אני מקבל את זה. רגע, אבל איתנו עכשיו על הקו יעקב זיו. ראש דסק עולם, ספורט אחד ומעריב השבוע, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. שמעת על מיסטקידיס? האמת שלפני שעתיים לא כך ידעתי עליו, אבל כן, ביררנו על השחקן הזה. תשמע, מה אני אגיד לך? אני מאוד מקווה שהוא לא יגיע למכבי חיפה. מי ששלח לך את ההודעה, אני מאמין לו, כמו שאני אומר כרגע שיש אור יום בחוץ. כן, אני איתך. רגע, יעקב אמר שהוא מקווה שהוא לא יגיע, מה הסיבה? הסיבה שאתה מסתכל ברזומה שלו, ואתה רואה שא' הוא עבר פציעה זה מי שכתב לך, אני מאמין לו. מעשרת המשחקים האחרונים בינין, היה פה שוב, תראה כאן לפני שבוע. סיינין היה מושל, שער אחד בלבד, אחרי זה עונה לפני זה. לא, אם שער אחד בלבד זה מתאים למכבי חיפה, הרי ההצלחה היא גדולה בה. לא, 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 עכשיו יש שינוי, גדי, לא, באמת, מאה שהגיע מרקו, התסיסה, החשיבה היא אחרת. בוא ניתן קרדיט למרקו. אני נותן קרדיט למרקו. אין לו רק יחסי ציבור, הוא צריך לשפר את זה, כן. אני מאמין שמרקו יביא חלוץ כזה למכבי חיפה. אני אגיד ללב ואני אומר לך, הוא יודע מה עומד על המותנה, על המשקל, כרגע, מה עומד על המותנה מבחינתו העונה הזאת. מסכים איתך. אלעד, כמה זרים היו במכבי חיפה? רגע, אז בוא נשמע על מיסטקידיס, שנייה רגע. כן, בבקשה. מה שאני רוצה להגיד, תראה, זה שחקן עם פוטנציאל, אבל הוא לא בתוכניות של פאוק לחציון. הוא עכשיו כרגע חזר מהשאלה מפס ינינה לפאוק. הוא לא בתוכניות של המאמן רזוון לוצ'סקו, המאמן הרומני שלהם. זה מה שנכון, כן, שפנטינאיקוס רצו אותו באיזושהי קונסטלציה גם כן, כאילו בעברה חופשית, ואז הם הציעו לו שכר יפה. אבל מה שאני רואה, לא ברזומה, זאת אומרת, הוא לא כובש שערים, העונה הכי טובה שלו הוא כובש ארבעה שערים. אז לא להביא אותו. אני חייב להקריא לך משהו, אני חייב להקריא לך משפט אחד. כן. כשתפת הדיווח עליו, שלחתי ישר הודעה לכתב יווני שהכרתי אותו בזמנו, כשקלאוס חזק אתה. אין, אלעד חזק, כן. תראה מה הוא רשם לי עכשיו, רק על החלוץ היווני. איזה שפה? מיסטקידיס. כן, שחר, אין לי סוללה, נכון, כן, שחר, כן. רגולר פלר, he got released because קלאוס is in good shape. עד כדי כך שחררו אותו כקלאוס בתקופה טובה. אתה מבין? אגב, כותב לי שחר וואב. על הסוללה אתה צודק, דרך אגב, שחר וואב, זה בסדר, נכון? נגמרה לי הסוללה ואני טוען את התוכנית שידור, אבל זה בסדר. אבל שהוא כותב לי, אם היית מכיר את הבחור שדיברת עליו, היית חוזר בך. אני לא מכיר אותו, אין לי מושג מי זה, ואני גם אפילו פרגנתי, אמרתי שהביאו לפה את בנג'ק, זו הצלחה. לא הצלחה, ממש לא הצלחה. היה הצלחה, בהתחלה התלהבתם, אל תגידו שלא. הצלחה יחסית אולי, אבל זה לא הצלחה. שחקן שלא עושה טאקל אחד, לא נכנס למאבק. בהתחלה התלהבתם, אל תגידו שלא. ראש ראשון גם אני. כן, אז זהו, אל תראה, מה אתה סטק עכשיו, אלעד? קודם כל לדעתי... בהתחלה התלהבת. לדעתי מנג'ק לא משחק בכלל בתפקיד הטבעי שלו. אבל מה זה שאלה, אני פרגנתי לו לאותו אחד, אבל אני גם חושב שמי שפעל, ואני לא נוקף פה בשמות, אני לא פוגע בפרנסה לאף אחד, ואם הוא ביקש סליחה מיאנקל'ה וסלחו לו, אז זה יפה, מודה ועוזב ירוחם. אבל אני חושב שיש בזה טעם לפגם, זו דעתי האישית, שמי שהוביל, מי שהם ממובילי המחאה נגד ינקה לשחר, לא יכול להיות במערכת של מכבי חיפה, זה לא מתקבל על הדעת.
זה נראה שכל מי שעלול לפעול, מי שמסוגל לפעול וזה, אז מנסים אולי כביכול ולכאורה להגיד לו, בוא תהיה חלק מהמערכת. זה לא מתקבל על הדעת בשום מקום תקין. זו דעתי אישית, אבל הוא ביקש סליחה, מודה ועוזב ירוחם. לגבי השחקנים הזרים, באמת, זה נתונים בדוקים. מכבי חיפה נפלה עם כל כך הרבה זרים. גם במכבי תל אביב, שהיא מצליחה, עונה, הזרים שלה הם לא עמוד התווך, הם מאוד מאוד בינונים, אני רוצה להחמיא להם אפילו. שים את הזרים של מכבי תל אביב במכבי חיפה, אתה תראה שהם חלשים אפילו. מלבד צנוניות כמו אוגו ווקמה, ופעם באיזה קבוצה פה שמצליחה עם זר, רוב הזרים שמגיעים לכדורגל הישראלים חלשים. זה לא התקופה של רוסו ושל פרליה, של ז'וטאוט, שלוי. אין זרים כאלו בכדורגל. לכן, במקום להשקיע מיליונים של יורו בזרים, תן את הכסף לישראלים, כחול לבן, אתה יודע מה אתה תקבל מהם. תשקיע, אל תביא שישה זרים, תביא שלושה ישראלים תותחים, תשחק עם ילדים מהבית, מכבי חיפה יכול לשחק בלי זרים בכלל, תאמין לי. מי צריך את הזרים האלו? אני חושב שאתה בעניין הזה צודק, אבל אתה יודע, מי כמוך יודע שהזרים שמגיעים לארץ זה לא מהדרג השלישי ולא מהדרג הרביעי. זה זרים זרים למקצוע. על מה שקורה באירופה, אבל אנחנו על מיסטקידיס, אז הבנו שאתה אומר שזה לא גלי גדול, נכון? לא, ולא, תשמע, היה כתוב, זה אותו סיפור עם קלאוס, אני אחרי שחיפה סיכמה עם קלאוס, דיברתי גם עם עיתונאי היווני, והוא אמר לי, תקשיב, הוא היה שחקן חלוץ גדול, הוא פשוט מת, לא יודעים מה קרה לו, לא כובש, לא עושה שום דבר. הגיע עם מכבי חיפה כאילו להשתקמות. עכשיו, אותו דבר עם מיסטקידיס הזה, כתוב בפירוש, ודיברתי גם עם עיתונאי ואני אחר כך, הוא אמר לי, תקשיב, הוא רוצה קבוצה, שהוא יוכל כאילו, שיתנו לו חום, יתנו לו, אתה יודע, אנחנו אוהבים את היוונים דרך אגב, יש, באמת. מה, יתנו לו חום ואהבה? נשלח אותו לקיבוץ להתנדב. יתנו לו חום, אהבה, ילטף את הפרות, את הזה. פה צריכים שחקנים שיבואו לתת תוצרת. אתה משלם עוד על זה. רגע, כותבים לי פה, אלעד אסולין, הכוונה שלי, אגב, אמרו לי, אתה מתכוון אלעד אסולין שהוא הסקאוט? אלעד אסולין, אני מאוד אוהב אותו, וגם אין לי שום דבר גם נגד מי ש... אנחנו גם לא אומרים שמות, אם הייתי רוצה, הייתי אומר שמות, זה בכוונה אני לא אומר. כי אני לא פוגע בפרנסה של אף אחד. ושוב, קודם לי, הוא ביקש סליחה, סולחים לו, סולחים. מודה ועוזב, ירוחם, די, תתקדמו. אני רוצה להגיד דבר אחד, תקשיב רגע. נו, בוא נתקדם. תקשיב רגע, חבל מאוד שמכבי חיפה וקבוצות אחרות אתה יודע, בליגה שלנו, לא יושבות עם עיתונאים, לא משנה שעזוב, אז לא ייתנו להם סקופים, אבל אחרי שהם רוצות שחקן, תתקשרו לעיתונאי, תשאלו אותו, אותו דבר יצא עם סומה, דיברתי עם כל הסרבים שהעיתונאים אומרים לי, אל תביאו את השחקן הזה, השחקן הזה בעייתי, עושה בעיות באימונים, לא מתאמץ, כתבנו את הכל, חיפה הביאה אותו. סומה זה הם כל המחדלים, הם כל המחדלים השחקן הזה. אבל הפועל באר שבע אותו דבר היה להם עם השוער. אבל אני זוכר שהוא בא בהתחלה, הוא נתן כמה, אתה יודע, פאסיב, סליחה. עזוב אותך. התלהבתם, מה תגיד, התלהבתם, אמרת שהוא שחקן. אמרת שיש לו טאץ'. גם אני אמרתי, הוא שחקן עם טאץ'. אמרת שיש לו טאץ'. ניסן, הוא תלוי ביום שאתה פונה אליו. הוא מתהפך לי פה. אתה אמרת נמוך קומה, מלא עורמה. אני אמרתי, שחקן לקט רגל, שחקן לחוף הים. זה לא נכון, אומרים נמוך קומה, מלא עורמה, אומרים את זה. זה מזכיר לי בדיוק כמו שביתר הביאו בשנות ה-80, דידו, אותו דבר. דידו היה במכבי חיפה קודם. נכון, לך תביא אותו, לך תביא בקופה קבנה על החופים, אתה יודע כמה כאלו יש שעודים להקפיץ כדור וטאץ'. די, יפה. או שאומרים לי, דוסנטוס יש מהירות. רגע, אבל בוא נשמע עוד מי שמגיע למכבי. לא, אני אומר לגבי מנג'ה, גם כן, אותו סיפור, אמרו לי בצ'כיה, תקשיב, הוא היה בהתחלה טוב, אחרי זה בספרטה הוא היה גרוע, השאילו אותו חזרה לצרפת, הוא גם כן היה גרוע. בהתחלה הוא באמת היה טוב בחיפה, מה שאני שומע מכם, אני לא עוקב ממש אחרי השחקן, אבל אתם אומרים ש... דניאל בכר כותב שגם פפזוגו לא התלהבנו ממנו כאן בחיפה. גדי, אני מאוד מקווה בכל השיעור למנג'ק, שמכבי חיפה יקחו את הזמן עם האופציה שלהם. יש עד סוף העונה, בדקתי את זה, עד סוף העונה. שלא ילחצו מהפרסומים האלה מכבי תל אביב, רוצה, זה רוצה. שלא ילחצו ויחתימו אותו סתם. חכו, תנו למרקו לעבוד, בסוף העונה. הוא ברמה של דור פרץ. תנו למרקו לנצח. תנו למרקו, אבל... הוא מנצח. רגע, יעקב... סוף סוף יש מישהו משלנו, למה לא מפרגן? מה, אני בעד מרקו בלבול, כולם יודעים את זה, כי אני אמרתי שהבעיה היחידה שלו שאין לו יחסי ציבור, ואמרתי את זה חודשים רבים, שרוני לוי הגיע ופרק את מה שמרקו בנה, וזו הייתה הטעות. אבל רגע, אלעד, אני מיד אמשיך איתך, אבל ביקשתי מיעקב זיו, עוד לפני התוכנית, לא ידעתי שבדיוק ידברו על היווני, יעקב, מה קורה באירופה, השחקנים, שאולי אפשר לרשום אותם כאן, להביא אותם כאן כשחקני חיזוק? בארץ, בולטים, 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 כמועמדים. מכבי חיפה, ביתר ירושלים, מכבי תל אביב, באר שבע. אין, לא בדקתי לך את זה. אתה יודע, יש מלא שחקנים כאלה, אבל אתה יודע שאתה צריך לדעת בדיוק, אתה יודע, למה הם לא משחקים בקבוצות שלהם, ולמה הם יכולים לבוא, ו...
תשמע, אתה צריך... אגב, כותבנו משה יונה מניו יורק, זה משה יונה מניו יורק, הקולות של פיראוס מזכירים את חיפה, יכול להיות... לגמרי, קלאוס הוא מומחה פה לכל הפאבים, ותראה, אגב, ירדה פה כל העבודה, מה שהוא נעשה. הוא וקאיו היו... כביכול ולכאורה, אנחנו לא... אין לך דברים ודאים. כן, אנחנו... אז זה נאמר על דעתך בבחות, כן. קאט יצא ורחדים, תאמין לי. כן. אנחנו מתכווננים לשחקנים גדולים, לא לשחקנים שיכולים לבוא לפה, אני לא בדקתי... שחקנים גדולים לא מגיעים לישראל. אז זהו, אני צריך לשבת יומיים שלושה בשבילות, תראה, בטוח שיש שחקנים, אבל אתה צריך להיות סקאוט ולהיות בענייני ו... אתה צריך להיות אלי תביב בשביל להביא שחקנים טובים. למצוא את הטיימינג הנכון, בדיוק. ההפתעה הגדולה עם אלי תביב כבר בימים הקרובים. וואלה. כן. זוגה, אבל... צפויה הפתעה עם אלי תביב, יותר מזה אני לא יכול להוסיף. כן, אני איתך. מרקו בלבול, איזה שחקנים הוא יכול להביא? בוא נתאים רגע את השחקנים הזרים בצד. מוחמד אבו פאני, זה השם הכי חם ברשימה שלו כרגע מהפועל חדרה. הוא רואה אותו כאחד כזה שיכול להשלים את מנג'ק, ואחד כזה שיכול להשלים את נטה. אם זה מהספסל או מהרכב, אנחנו נראה בהמשך, אבל הוא כנראה... לא, אבל שלושתם ביחד... רגע, יש פה שאלה שרזיאל בן שושל, מה עם מקסים? הכוונה למקסים פלקוצ'נקו. אז אני שוב חוזר ואומר, כפי שאני אומר כאן בחודש האחרון, מאז חתימת ההסכם על 420 אלף יורו, מחר אגב יהיה כאן עורך הדין שחר גרינברג באולפן, סוכנו, אני אומר לכם, בעונה הבאה, אם כבר לא בינואר, מקסים פלקוצ'נקו לא בפועל חיפה. אולי אפילו בינואר, אבל יותר בעונה הבאה. גדי, ברגע שהפועל חיפה נתנה למקסים תג מחיר, כלום, 420 אלף יורו. לא, זה אומר שרוצים למכור אותו. מי שלא... למכבי חיפה, פשע. לא להביא את מקסים פלקוצ'נקו במחיר הזה. אתה הולך רחוק מדי, בוא, רחוק מדי. לא יודע אם פשע, אבל במחיר הזה... הוא שחקן טוב, אבל הוא עדיין לא יציב, הוא עדיין לא כזה אחד שירה... זה השקעה... דודי לפקוביץ' כותב על אלי... אתה טועה, דודי, זה בכלל לא קשור. ממש לא, אתה טועה, אין שום קשר למה שאתה אומר. דרך אגב, יש פה מאזינים ששואלים אותנו כאן, בעקבות המעבר של ספורט ברשת לערוץ 20, החל מהשבוע הבא, שלא ניתן יהיה לשמוע את התוכנית בפלטפורמות, כמובן הרשתות החברתיות, אפשר יהיה לשמוע, אנחנו ממשיכים בדף הפייסבוק 0404, באתר האינטרנט ובאפליקציה של ערוץ 20, ניתן יהיה לשמוע אותנו מכל מקום אפשרי, וכמובן לצפות בנו גם בשידור הטלוויזיוני, החל מהשבוע הבא. אבל זה, אנחנו נמצוא כמובן פרטים בהמשך. אז יעקב זיו, עוד שחקנים שאתה יכול לתת פה איזה שמות שיכולים להגיע לארץ ונשמח לדבר עליהם? לא בדקתי את זה, בדקתי את זה. הייתי בטוח שאתה אומר לי משהו כעברות, אתה יודע, ליברפול, מנצ'סטר, לא, מוס סלח חסוק, הוא לא יכול לעבור. יובנטוס, יובנטוס, יש משהו ליובנטוס? יעקב. ליובנטוס. לא, אולי הייתי בעלה, לא מסתדר שם. כן. לא, הוא יישאר, הוא יישאר. בכל אופן, יובנטוס וזה מתכננים... ואינטר מתכננים תוכניות גדולות, אבל... מה עם מודריץ', עובר ליובנטוס? לא, ליובנטוס לא הולך, אינטר רוצים אותו, אבל הוא מחכה, הציעו לו באינטר 10 מיליון יורו לעונה, אבל... למה, הוא מקבל פחות בריאל מדריד? הוא מקבל פחות, כן. גדי, אתה יודע, שם שהרבה זמן לא נאמר בהקשר של מכבי חיפה, הוא נאמר הרבה בקיץ, גדי קינדה ממש לא נחשבו. עזוב, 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 אלעד. מה? עזוב, אני אומר עזוב, אז תבין אותי. יש לו מנטליות בעייתית, אבל אני... אתה מכיר אותו באופן אישי? לא, אני... מה שאנחנו רואים, גדי, אתה לא צריך להכיר באופן אישי, גדי, אתה רואה, אבל... לא פוגע בפרנסה שלכם. אבל הנה, תקשיב, אני... לא, חלילה, זה לא פרנסה. הנה, אתה רוצה רעיון לעסקה? אנחנו פה בשביל לתת... רגע, אנחנו לא מכיר אותו. אז אני אמרתי, עזוב, תמשיך הלאה, חבל הדיבורים. טוב, המשכנו הלאה. רעיון שאני הייתי עושה, אם אני מאמין בשחקן ובכישרון, שלא הולך לג'קי בן זקן, אומר לו, השאלה ללא תמורה עד סוף העונה, אם הוא טוב, תן לי אופציית רכישה לקנות אותו בסוף העונה ב-X כסף. אם הוא משתלב חברתי... ינקה לי יודע את הדברים האלה? עשו את זה פעם במכבי חיפה, ראית את זה פעם? אבל הוא לא את הדברים האלה? אני לא יודע אם ינקה לי יודע או לא יודע. מה הם לא יודעים? מכבי חיפה מניסיון... למה אתה שואל אותי? אני אומר מה דעתי. אני שואל אותך. זה מה שאני עושה. אז אני יודע באיזה קונוטציה אמרת לך. למה שג'קי עושה? אני אסביר לך למה, כי כרגע השחקן מאבד את הערך שלו באשדוד, הוא לא משחק. מי אמר? אני אומר לך, אתה רואה? אף רוצה לא רוצה לגעת, בו מפחדים, בגלל מה שאתה מצהיר, כביכול ולכאורה על הבעיה המנטלית. אני לא אמרתי שום דבר, אמרתי עזוב. אני לא אמרתי שום דבר. אני בתור מכבי חיפה, אם הייתי הולך על שחקן מסוים... הדברים נאמרים על דעתו בלבד של ליסן גדיה. לא, אני לא אמרתי שום דבר. זה לא המרכז הבינתחומי בהרצליה, גדי. אם הייתי הולך על שחקן שהוא ריסק מבחינתי, מה לג'קי בן זקן להפסיד, אם גם ככה הוא לא משתלב שם, אפילו נותן לו איזה אחד בהשאלה בתמורה, כמו אבו פאני, כמו גורפינקל, אבל אבו פאני עוד לא חזר אליך, אתה כבר משאיל אותו. לא משנה, אני סתם נותן לך דוגמה, לעשות איזשהו
מהלך לתת להם שחקנים אחרים, לקחת אותו, לנסות אותו. כמה חודשים, לא עולה לך כסף. למה? אם הוא משתלב, תקנה אותו. אבל אני רוצה לשחרר את יעקב זיו, ואני לא רוצה להחזיק אותו יותר מדי על הקו. יעקב זיו, ראש דסק עולם, ספורט אחד, ומעריב השבוע. תודה רבה לך על העדכונים על מסתקידיס. יאללה, תודה. תודה רבה. אלה, תישאר איתנו, חסות 30 שניות, מיד חוזרים, ונצרף פה גם את יגאל גולדשטיין, ספורט 5. ספורט ברשת בשידור חי, השם אולפני רדיו חיפה, תוכנית משודרת באמצעות דף הפייסבוק של חדשות 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט ואפליקציה של רדיו חיפה 107.5, ובכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות. וכאמור, החל מהשבוע הבא, תוכנית ספורט ברשת עוברת לשידור חי מדי ערב בשעה 5 בערוץ 20, וזאת החל מהשבוע הבא. באולפן צדוק מלכה וניסן קניאס, ואלעד אסולין שלנו כאן רדיו חיפה איתנו על הקו. אלעד, אז אנחנו מדברים רבות על מכבי חיפה, על מרקו בלבול, משבחים אותו, אפשר לומר, אבל הנה, מכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה, זה עלול להיות, עשוי להיות, סליחה, מפגש מעניין מול גיא לוזון, אם הוא יגיע לפתח תקווה. במידה ו, כיום היחודים שמי שימן את, מי שהעביר את האימון של מכבי פתח תקווה הוא אלישע לוי, ערך לאחרה בכלל שיחה עם בהנהלת הקבוצה. כרגע הוא המאמן של הקבוצה, למרות ההפסד 3-0 אתמול להפועל חדרה, והדגש הוא על כרגע. אם זה יקרה, מתי זה יקרה? רגע, אלעד, הוא היה, הוא כבר הייתה לו שיחה? כן, לפי מה שאני קראתי באתרים, אז הוא נשאר, אם הייתה שיחה, אז מהיכרות את לוזון ואת הניהול בפתח תקווה, הם לא ישלמו פיצוי למאמן עד סוף העונה, ויש לו חוזה גם לעונה הבאה. לא, לא קשור. מה זאת אומרת, אבל אם יש חוזה ואם יפטרו אותו, אז ישלמו לו. בוא, הם אנשים מוגנים בקטע הזה. מוגנים לחלוטין, אבל יש אפשרות לגרום למאמן להתפטר. אז מה אתה אומר, הוא יישאר עד עונה הבאה? לא, עוד משחק, עוד שם, לא במצב שהוא יתפטר. כן. הוא לא יתפטר. אלישע בחור חכם, למה שהוא יתפטר? בוא, ימים יגידו. אני לא יודע. אוקיי. טוב. אז אתה אומר, מכבי חיפה נערכים אולי לקראת מפגש מול גיא לוזון, וזה יהיה מעניין. זה יהיה מפגש מאוד מעניין, כי תראה, גיא לוזון סיים פה בטונים די צורמים, בוא נאמר, לפחות מבחינת הקהל, וזה יהיה מפגש ראשון שלו כמאמן מול מכבי חיפה. כי כשהוא עימד בבית ירושלים, הוא לא הספיק לאמן מול מכבי חיפה. ותראה, בוא נקווה שלא נגיע לזה, כי אלישע, אנחנו מאוד אוהבים אותו, ואנחנו מאוד מעריכים אותו, ועשה משהו בכדורגל הישראלי, והוא צריך לקבל את עוד הזדמנות. בגלל הנושא הזה של אפקט המאמן, שקבוצה מחליפה מאמן ומנצחת, אני מקווה מאוד בשביל מכבי חיפה, שאם זה יקרה, זה יקרה מהשבוע הבא, שהאפקט יפעל על מישהו אחר. ראינו עכשיו את ממסע מחשדון, שיובל נעים ממנו, תמול מכבי חיפה, ועדיין מכבי חיפה ניצחה. לא, הוא כבר נכנס למשחק קודם. הוא אימן לפני זה כבר משחק. לא, כשמשחק בחורה של מאמן הוא מנצח. אז זה לא, יובל נעים לא היה משחק בחורה נגד מכבי חיפה. לא, אני אומר, אני יודע. מכבי חיפה, תראה, מה שיש לה היום בידיים, צריכה להסתמך באמת, אנחנו אמרנו את זה כמה פעמים במהלך השידור, אני אמשיך להגיד את זה. מכבי חיפה צריכה להסתמך על מרקו בלבו ועל דרך שהוא בונה בקבוצה. אם ילכו בדרכו, ושאני אומר, ילכו זה מערכתית, לא רק השחקנים על קר הדשא. אם מערכתית, מכבי חיפה תלך בדרך של מרקו בלבו, העתיד מתחיל להיראות ורוד. אז הנה, בוא נסיים כאן באופטימיות הזאת. אלעד אסולין, רדיו חיפה. תודה רבה לך, ערב טוב. תודה, חברים, ערב טוב. ואיתנו עכשיו על הגב, יגאל גולדשטיין, ספורט 5, אלן יגאל, ערב טוב. אלן חברים, מה שלומכם? שלומנו טוב, אולפן צדוק מלכה וניסן קניאס, ובוא נתחיל רגע בשבילך עם הפועל חיפה, מה קורה בהפועל חיפה לקראת המשחק הערב מול ביתר ירושלים? יש לך עדכונים מעניינים? קודם כל, דור מלול המגן הימני צריך לעבור מבחן כשירות, היה בספק גדול למשחק הזה. אתמול הוא עורך אימון מלא, ככל הנראה גם יעלה בהרכב. דור מלול כבר סובל מפציעה בשרך אחורי כבר תקופה ארוכה, והוא קצת מתקשה באימונים, בסופו של דבר למשחקים הוא עולה. גילי ורמוט על ספסל לא קשיר עדיין מעט האחוזים, לכן שותף משהו כמו 20 דקות חצי שעה. ככל הנראה יכול לראה שינוי אחד בהרכב של שרון מימר במשחק נגד הפועל תל אביב. גל הראל חוזר לקישור, לא יודע אם יש לזה קשר למה ש... גל הראל, אבל כנראה אחרי שיואב קץ הביע את דעתו בצורה חד משמעית, שגל הראל צריך לפתוח בהרכב. אני לא כל כך, אתה יודע, יש לזה כל מיני השלכות, יש כאלה שיגידו בגלל האגרסיביות שהוא מוסיף למשחק, יש כאלה... הוא המנהיג של הפועל חיפה, גל הראל, נכון צדוק? אין בהחלט, אין ספק שהוא שחקן די משמעותי בחלק של הקישור האחורי, הוא שחקן מאוד אגרסיבי. אבל אתה יודע, כל משחק זה לגופו של העניין, אתה יודע, מימר מצא למכל במשחק האחרון, נדמה לי, לא להרכיב אותו, נכון שזה עלה לו. צריך להגיד שגם יש לו מספרים מהקישור האחורי לגל הראל. יש לו, הוא שחקן טוב,
אני מניח שהוא הביא שהוא טעה, וראה לכך שהוא כן מועמד לפתוח היום. לא, אני לא חושב שהעניין פה של טעה או לא טעה, באמת שאמרת צדוק, אבל בהחלט זה נכון, יש שחקנים שמתאים למשחקים מסוימים. נגד הפועל תל אביב, הפועל חיפה רצה יותר לשרות בכדור, להניע את הכדור, שמו את גיא חדידה, שיודע קצת לחלק פסים, יותר שחקן קצת יותר טכני, יותר יעף משחק מגל הראל. גל הראל שחקן קצת יותר אגרסיבי, משחק של היום נגד ביתר ירושלים, שביתר ירושלים תבוא ללחוץ ככל הנראה תיזום הרבה יותר, עם שחקנים שידעו לעשות חטיפות, ולכן גל הראל מתאים יותר לדעתי לסיטואציה הנוכחית, למשחק שגמור להיות הערב בתשע באצטדיון טדי. כן, ומשחק שבו הפועל חיפה לדעתי תנצח הערב בטדי, הפועל חיפה נראית לא רע. אני רוצה עוד משפט בעניין הזה. מה אתה אומר? אני רוצה עוד משפט בעניין הזה. עין הפוכה, גדי? לא שומע. עין הפוכה. לא, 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 אני אומר לך, התחושה שלי היא ש... אני מבין שיצא לי שם פה, אבל היה, בתקופה האחרונה דווקא פוגע בולי, אמרתי שמכבי חיפה תנצח, וצדקתי. נכון, אמרתי אתה אומר את זה כל העונה, שזה קורה, אז אתה צודק. מה שאני לא עושה בזמן האחרון, אפשר לחשוב שאתה פגעת בתוצאה אחרי שזה שנה התהפכת לי פה באולפן, וצדקת, אז אתה מאז תפסת גובה. אני הרבה פעמים אני אומר, אתה צוחק עליי פה. הרבה פעמים אני אומר, ואני גם מפסיד הרבה כסף בגלל זה, שאני מאמר, אני לא מאמר על כסף. שאני מאמר נגד, תמיד לטובת מכבי חיפה, גם ששיחקו באולד טראפורד נגד יונייטד, אז הצטרפת אליי, אז מה אתה רוצה? אז אני לא תמיד, על מכבי חיפה אני לא תמיד מאמר ב... אתה יודע, במחשבה מלאה. כן, כן. זה יותר הרגש. הקבוצות אחרות, אני בדרך כלל קולה. אני חיפאי, ורדתי שמכבי חיפה תצליח, אז הלכתי איתה, אבל בסדר, אבל טעיתי. אבל הנה, עכשיו אני דווקא קולה בול בזמן האחרון. כן, יפה. גם נגד בני יהודה אמרתי שמכבי חיפה תצליח, נכון? אתה עד לזה. כן, אמרת. הנה, בבקשה. ואמרתי גם אחת-אחת הפועל חיפה, הפועל תל אביב. אמרת. אתה יודע, אצל גדי, מה טוב. שאם הוא אומר מכבי חיפה נצחים ונצחים, אז אמרתי. אם הם נפסידים, אז הוא אומר, אמרתי הפוך. לא, זה משים את כולם. כן, אני איתך, יגאל. אז איך האווירה בפועל חיפה? אותי שגם אתה מפיל אותי פה עכשיו בשידור, יגאל, לא ידעתי. כן. אז הפועל חיפה באמת מגיעה למשחק הזה, לאחר שהאומנטום שלה קצת נעצר. אנחנו מימר שפנו מחמאות על המאמן הזה, כשהוא הגיע, בית עשה מהפכה, קבוצה נראתה טוב, כבשה המון שערים. שני משחקים אחרונים נגד הפועל עכו, מודחים, לא כובשים שער, נגד הפועל תל אביב, משחקים הרבה יותר טוב מהיריבה, למרות זאת יוצאים עם נקודה אחת בלבד. רוצים לחזור למסלול הניצחונות, בטח יש גם את העניין הזה שניר קלינגר פתאום עומד על הקווים בצד השני, וכבר שמעתי את המילה הזה, בגידה, נטישה מצד קלינגר, שהוא עוזב בעצם את הפועל חיפה והולך לכסף של ביתר ירושלים. יש פה משחק שהוא קצת יותר מזה, הרבה מאוד שחקנים שהם אקסים שחוזרים לטדי, גם דור מלול, גם ניסו קפילוטו שמעניין אם ישולב היום במהלך המשחק, נזמיר, שון גולדברג, שטקוס שאמור להיות לעשות את המעבר לביתה ירושלים. יהיה מעניין מאוד לראות איך אותם שחקנים ישפיע עליהם, צריך להיות היום, ככל הנראה יהיה איצטדיון כמעט מלא שם, בשנה האזרחית הרבה מאוד אנשים רוצים לחגוג בטדי, מעניין איך הפועל חיפה תגיע לזה. אני... יגאל, בטדי תמיד מעניין, זה לא משנה מי בא לשחק. אין כמו צדק, הוא כמו נזכר בערגה בביתה ירושלים. תגיד לי, מי משחק מגן שמאלי בפועל חיפה? פותח גולדנברג היום? שון גולדברג פותר, ושלשון גולדברג יש שם תפקיד מאוד משמעותי, כי בכל התדרוך הווידאו בדיוק, מרים אמור בוזגלו. יכול להיות שביתר הפועל חיפה יצחקו עם שלושה בלמים? לא. שגל הראל תופקד בתור בלם, לא בתור קשר? שמע, אני כבר לא... למה? קפילוטו יכול להיכנס בתור בלם. לא, קפילוטו לא יכול לפתוח עדיין, הוא עדיין לא יכול לפתוח. הנה, איציק ברכה כותב, אדום עולה, מנצחים היום, איתן ורד 2-0 קל להפועל חיפה. קל. קל, הנה, עוד הפועל חיפה אופטימיים. אוקיי. מי נותן את הגול אבל? מה, פול חפה דווקא שנה נותנים הרבה שערים. כן, אבל גם סורגים הרבה. יש להם את נזמיר. כן, השנה דווקא הם, ויש את בן השובל. הם יודעים, הפול חפה, אל תזלו במשחקים. יחסים. אמרנו מי שיפקיעו שערים, בשנה הם כבשו, נדמה לי 25 שערים, אם לא יותר מכך. 26 שערים, הנה. הבעיה של הפול חפה השנה היא בהגנה, זה לא ספק. החלק ההגנתי, יש פה נסיגה ביכולת. מקווים שעם החזרה של ניסו קפילוטו, אז כל העניין הזה יסתדר. אני גם מקווה בשביל... אתה יודע, מה קורה עם, סליחה, מה קורה בסכנין ובקריית שמונה? קריית שמונה היום אימון בכורה של תומר קשטן, גם חיים סילבס מגיע להיפרד מהשחקני, אומר שאני מצטער שלא הצלחתי להביא תוצאות, אני מאוד אוהב אתכם, אבל אתה יודע, זה כזה, זה כמו דרכו של עולם, חיים סילבס הולך, מגיע תומר קשטן, אומר דרך חדשה, רוצה שכולם יתנו את 100% שלהם, יהיה מעניין לראות איך זה ישפיע על שחקנים, כי יש הרבה מאוד שחקנים שכאילו יצאו נפגעי סילבס, אם אפשר לקרוא לזה ככה. נפגעי סילבס? חיים בן אדם מקסים. כן, אבל יובל שפונגין פתאום יוצא בכלל מהסגל, כי בגלל איזשהו סכסוך עם
עם סילבס, לקה הוא מאבד את המקום אין שלו. אין מה לעשות, תמיד יהיו כאלה שמרוצים וכאלה כן. שמאוכזבים, וכשהמאמן הולך, אז אלה שהיו מאוכזבים, תמיד נכון. יהיה להם מה להגיד. אין, זה דרך העולם. מאמן זה לא לעולם חוסן. מאמן מבין שיש לו תקופות טובות, הוא צריך ליהנות מהן, והן קצרות ומעטות בקריירה של אימון. לחיים סילבס, אני חושב שמלבד חצי גמר גביע המדינה בעונה וחצי, בקריית שמונה לא היו לו הרבה רגעי... היו לו תקופות טובות ברעננה, שהוא הגיע לפלייאוף עליון, שנתיים רצוף. להגיע עם רעננה לפלייאוף עליון זה הישג עצום. הישג עצום, זה לא מכבי חיפה. חיים מאמן מוכשר, מאוד מוכשר. כן, עזוב, אנחנו... לא כרגע אומרים משהו, אני וצדוק לא אומרים משהו רע נגד חיים. אנחנו נותנים עובדות, בשנה... טוב, אני מודה שאני לא אובייקטיבי לגבי חיים סילבס. לא, אבל המטרה של חיים הייתה להיות פעמיים פלייאוף עליון, כאילו בפעם הראשונה הוא קשל. הפעם השנייה זה נראה שזה לא בדרך, בגלל זה גם איזי יצר את זה, שבעה מסתגים שהקבוצה לא מנצחת, קבוצה יכולה לתת גול. מה בסכנין, אם אנחנו כבר זה, מה עוד מתחיל? בסכנין כרגע טורג'מן, אין שום מחשבה להחליף אותו. הוא לא על הגרזן? הוא לא, תרם, למרות שאתה... מה, אתמול זה הפסד להפועל תל אביב, 2-0, זה נראו... כמה משחקים, שלושה משחקים כבר הפסידו ברצף? כן, שלושה משחקים ברצף, קבוצה גם לא מתקשה מאוד לכבוש שערים, אתמול גדיר נפצע דקה 20, כל ההתקפה פצועה, קפבי, מוגרבי, שלומי אזולאי, עכשיו גם גדיר מצטרף, חייבים לעשות שם חיזוק וחיזוק דחוף, מדברים שם אפילו במונחים של ירידת ליגה עם הסגל הנוכחי הזה, קישור אחורי, לא תלוש מהמציאות. ותיק ואיתי עם קלאודימיר, עם מרן רדי, הם נראו טוב בתחילת העונה, גם כשהם הפסידו, הם נראו טוב, עכשיו הוא ציין את זה. מה, הם עשו להפועל חיפה בית ספר בסמי אופר. עכשיו יש להם קישור, שחקנים שפעם היו טובים, היום די, זה כבר לא, אין להם מהירות, אין להם את היכולת שהייתה להם פעם. עם כל הכבוד. אבל יש את חלון העברות. החלשות בליגה. יגאל, מי על הכוונת שלהם? זאת אומרת, הם חייבים להתחזק, מה יש על הכוונת שהם יכולים להביא? גם השם של הבלם ההולנדי של מכבי חיפה, אתיין ריינן, עלה שם, גם עמית זנתי שלא מקבל את הצ'אנס במכבי חיפה, הוא קיבל, כשהוא לא מורחק, הוא בדרך כלל נכון... זאת אומרת, אתם בונים על שחקנים של מכבי חיפה. לא הייתי פוסל להשאיל אותו. הוא שחקן מצוין עמית זנתי, אבל אין לו, לא יודע, לא הולך לו מכבי חיפה. רגע, יגאל, איפה כביכול קשרים של תורג'מן, מכבי תל אביב? שמע, כרגע השחקן היחיד שעוזב את מכבי תל אביב באופן ודאי זה מתן חוזז. להגיד לך שמתן חוזז סף לעבור לגור בכרמיאל ולשחק בסכנין מהחיים היפים במרכז, אני לא מאמין. אגב, כרמיאל עיר נפלאה, ויש להם גם ראש עיר מדהים, משה קונינסקי, כמו אתה אומר את זה. הייתה לי הזכות לעבוד איתו בקמפיין הבחירות. הוא לא אמר משהו רע, גבי. ראש עיר מדהים, אין על קונינסקי. יש אחלה עיר, אבל עדיין לא תל אביב, עדיין לא אטרקטיבי. נגעת לי בנקודה חלשה, גלי, אני מאוד אוהב את קוניסקי. אם מישהו יגיד מילה נצרת, תלי טוי ועבוי. הנה, רונן פלוט ראש עיר מדהים, יוצא מן הכלל. יגאל גולדשטיין, ספורט 5, המון תודה. שיהיה לך ערב טוב. מקבט קצר שפרסומות, ומיד נעבור לבאר שבע, נשמע מי משם הולך, מי מגיע למכבי חיפה, מי להפועל חיפה, ולמי לבית"ר עודפים ירושלים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. עצור, לא בשידור חי, בטח שלא כאן, עזוב רכילויות, לא בשידור חס וחלילה, אנחנו ממש לא נכנסים לדברים האלה, אבל יכול להיות שאלון חרזי יהיה עוזרו של מרקו בלבול, כמאמן מכבי חיפה, ואלון בהחלט איש ראוי ואהוב. תראה, אני קראתי פרסומים היום, אבל אלון בהחלט עבד עם מרקו. איפה, בוואן היה אצל, גם ברדיו חיפה, אלעד הסולין פרסם. כן, אלעד הסולין פרסם. גם בוואן היה, נכון, אתה ראית, כן. אלון עבד עם מרקו יחד בנבחרת הצעירה. הוא היה עוזר של מרקו. עובדים ביחד, שיתוף פעולה. עובדים ביחד, אז אני לא יודע את מה. אבל אלון הוא שגריר גם. אז מה? כן, ועד לפני כמה חודשים גם הוא עבד במכבי חיפה. כן? אז החליפו שגריר. חלק את הנוער. אז זה שגריר חדש. מה הבא? אלון יכול להצליח עם מכבי חיפה. מתאים עם אדון הזה כמו כפפה ליד. אגב, אנחנו עובדים יחד בנבחרות הצעירות. יש לנו את הפרויקט. רגע, אתה יכול להיות גם שגריר אחר כך. תדר לי.
שגריר, אבל זה... אתה רוצה להיות שגריר? גדי, מה קורה? כן, כן, גדי, מה קורה? תכף יתעדכן במה שקורה בהפועל באר שבע. גם עוזר מאמן הוא יכול להיות. צדוק? כן. צדוק ראוי גם להרבה אותי. אתה מבין, אתה מבין את ניסן, זה איש מקצוע, לא כמוך חושב על זה. על פנסיה. נשיא, תן לי עוד 20 שנה להיות... מה הוא היה מאמן, הוא היה שחקן, מה איש מקצוע? הרבה אוהדים כתבו לי, אתה לא היית שחקן, מה אתה יכול... אז אני יכול להגיד להם שיש מאמנים ענקיים, ענקיים. אברהם גרנט לא היה שחקן. אברהם גרנט, מוריניו, אני יכול לתת להם הרבה דוגמאות. אתה רוצה לאמן? לא, אבל זה לא אומר שאני לא מבין בכדורגל, אם לא שיחקתי כדורגל. אבל רגע, איציק אלפי, וואן, איתנו על הקו. איציק אלפי, וואן, ערב טוב. אהלן חברים, ערב טוב. אז למאמן בפוטנציה, ניסן קאנה, שמגלה פה ערב דבר חדש שהוא רוצה להיות מאמן. ממש לא. אני הבנת עכשיו שככה הבנתי, אתה אומר מאמנים שלא... אולי ככה לפנסיה, מנהל מקצועי. ככה מנהל מקצועי. אבל ככה מאמן לא. הנה, צאנו כבר התחיל לחפש קשרים, אתה מבין? לחפש קבוצה? כן, כן. אתה רוצה לשמוע משהו? אבל אמרת שניסן מנהל מקצועי במכבי חיפה. שמה הוא? לא, הוא נציג. נציג, נציג, הוא לא שגריר, הוא נציג. אתה רוצה להפיל את כל הכישלון עליי? תבין, תגיד לי, מה קורה בפועל באר שבע? מה קורה עם הקבוצה שהפועל מחסני, הפועל באר שבע? מחסני באר שבע. בינתיים בפועל באר שבע אפשר לומר שהניצחון קצת הרגיע, הניצחון האחרון בליגה. רוב השחקנים נמצאים כעת בחופש, חלקם אפילו כבר הספיקו להמריא לאיזו גיחה קטנה בחול. מבחינת מצבת השחקנים בקבוצה, אני יכול להגיד לכם שתצטמצם מאוד בתקופה הקרובה. אנחנו צפויים לראות לא מעט שינויים בהפועל באר שבע. בכלל, התכנון הוא לתת הזדמנויות יותר לשחקני בית, כדוגמת יונתן אליאס, תומר יוספי, בני נתן. מאוד מאוד רוצים להחזיר את הרעב ואת הזהות של השחקני בית, שתודה. א', זה נשמע מאוד מאוד יפה, וזה אומר שמי ילכו הביתה? מי ישוחררו? תראה, ברמת העיקרון, עדן בן בסט, חן עזרה, חנן ממן, ייתכן גם ניב זריאן, שיר צדק גם כן מתנדנד, מיכאי קורות גם כן מתנדנד, שיחק כמעט כל העונה בתור מגן סבלי במקום אורן ביטון. כבר שבעה שחקנים רשמתי שאמרת. זה החזרה של אורן ביטון, ככל הנראה, והפועל באר שבע שוקלים את האפשרות לשחרר אותו בחלון כדי לפנות מקום לשחקן זר נוסף. מבחינת זרים, נכון לעכשיו, נכון לרגע הזה, בהפועל באר שבע רוצים לצרף קשר 50-50, במידה וטיפול החלטה, ובסוף חס וחלילה תקרה פציעה כלשהי של בן סער, אפילו ישקלו להביא חלוץ, במידה והצליחו להשתחרר מיכאי קורות, אז על אחת כמה וכמה יביאו גם קשר 50-50 וגם חלוץ, כדי לעשות קצת משהו ולהוסיף חיים בחלק הצפי של הפועל באר שבע. שאלה, תגיד לי, מה קורה עם ג'ון אוגו? חוזה שלו מסתיים. ג'ון אוגו, נכון לעכשיו, אני גם אמרתי את זה גם לפני, קשה לי לראות אותו במשך בהפועל באר שבע. בעוד מספר ימים הוא יכול לנהל בעצם עשר מתן עם כל קבוצה שהוא יחפות. כמה הוא מסתכר בעונה? בסביבות ה-300,000 אירו לעונה. מה, רואי כי את מרוויח יותר? הפועל באר שבע העלתה את ההצעה שלה בסדר גודל פחות או יותר 350-380. אם אני מכבי חיפה, אני... חוטף אותו בלי לחשוב פעמיים. אבל רגע, אבל איך הוא יחשב בעונה הבאה מבחינת הניסוי? אז שלם מה עצמו. זאת הבעיה. גם רואי קאט משלם. זה משלת השנייה. השישית שלו מבחינת עניין המס, שזה בעצם גם כן מאוד מאוד מכביד את הסיכום של השניים לקראת העונה הבאה. אתה יודע, זה אותו סרט כמו שאני עם טוני וואקמה, אותו סיפור, אותו סיווך, והפועל באר שבע מבינים שאם הם ישדרגו לג'ון אוגו את החוזה. תגיד לי, והפועל באר שבע לא מצטערים על זה שלא שידרגו לטוני וואקמה? לא עדיף לשלם? אבל היא אמרה לך, ויקי וקי שבוע שעבר שהוא לא היה נשאר. אני אומר לך. היא אמרה לך, אבל היא יכולה להגיד שהוא דעתי. אבל היא אמרה, היא מייצגת אותו. אבל היא אמרה לך, שהוא... תקשיב, היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה. הוא מצליח בטורקיה. אני דעתי... מצליח? כן, הוא מצליח מצליח. ברור, למה שלא יצליח? אני דעתי ששחקן לא הולך על אתגר מקצועי לכדורגל הטורקי. אני חושב, ניסן, שאם היו מציעים לו את השדרוג... מיליון יורו לעונה הוא לא היה נשאר? שני חודש ינואר בשנה שעברה... יכלו להשאיר. בטח שכן. לא, הוא גם הצהיר שהוא רוצה להישאר, והוא לא מוכן בגלל המיסוי. חבר'ה, אם היית אומר לו, הולך לפריימר ליג, או לליגה, או אתה יודע, או לסריה, אתה יודע מה, אין בעיה, בן אדם הולך לאתגר מקצועי. לכדורגל הטורקים, כל הכבוד, הוא מנסיגה מאוד מאוד גדולה, יש שם הרבה כסף. אבל אם הוא מקבל פה את אותו כסף שהוא מקבל שם, לא יותר כיף לחיות בישראל מאשר בטורקיה? לא, הוא מקבל שם 900,000. לא, הוא אומר, אם הוא מקבל בפה בשם מיליון אירו, אז הוא היה נשאר. אין שחקן בארץ. רגע, אבל בואו נעבור, עצרו רגע את זה כבר. הוא שווה. טסנו בזה כבר מלא פעמים. זה כבר משעמם אותי הסיפור הזה של וואקמה. בואו רגע נתקבל לגבי השחקנים עכשיו. זאת אומרת, חנן ממן,
אני מישהו יכול להיות שמישהו... עדן בן בסט, לאן הם הולכים? חן עזרא לביתר עודפים של ירושלים, מה קורה עם חנן ועדן? תראה, חנן ועדן נכון לעכשיו, הפועל חיפה מאוד מאוד רוצה את השניים, אני חושב שגם השניים האלו רוצים מאוד לחתום בהפועל חיפה, לחזור בעצם לקבוצה שממנה הם הגיעו להפועל באר שבע. בשורה התחתונה, הכל תלוי ביואב קאט, מאחר וגם חנן ממן וגם עדן בן בסט לא מוכנים לוותר על שקל אחד מהאחוזה שלהם בהפועל באר שבע, ככה שהם יצטרכו בשורה התחתונה או להוריד מהשכר שלהם, או שיגיע בעלים של קבוצה שיכול לעמוד בחוזה שלהם, או יעקב שחר, או אולי יואב קאט. גם תין חיפה וגם הפועל חיפה בתמונה, נכון לעכשיו, לדעתי, ליותר סיכוי שיגיעו להפועל חיפה. נמתין בסבלנות, אולי חנן ועדן בן בסט, שניהם בהפועל חיפה, בהחלט מפתיע מאוד. אז איציק אלפי, וואן, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב, תודה. תודה חברים. מקבץ אחרון 40 שניות. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. זהו, התוכנית הגיעה במהירות, לא שמנו לב, וכבר התוכנית הסתיימה, צעק לי אבירם, חייבים לסיים. אז צדוק מלכה, תודה רבה. תודה. ניסן קיינס, תודה רבה. תודה רבה כמובן לאבירם, היה שהיה להפקה וביצוע טכניקה באולפני רדיו חיפה. אני גדי נס, מחיל כולם ערב טוב, להשתמע מחר בשעה 17:00, כאן בספורט ברשת.